גם הוא על הכוונת של קשטן כשיערוך חילוף. בינתיים ההזדמנות, והנה השאר, ושמרוק רוברס עולה ליתרון של 1-0. אמרתי מסוכן, כמה מסוכן. דיברנו על האפשרות אולי היחידה שלהם לכבוש ממצב נייח, גם הוצאות החוץ, הם זורקים את הכדורים כמה שיותר רחוק, כמה שיותר חזק לתוך הרחבה. 2, 4, 5 שחקנים בתוך הרחבה, ושוב השמירה לקויה שם. כן, הנה השער של סטיוארט. תומאס סטיוארט הוא הכובש. סטיוארט הוא הכובש, אבל מי שנרדם שם בשמירה זהו גרידו, שלא שומר מספיק טוב. תשמע, קשטן דיבר בחדר ההלבשה של בני יהודה על הוצאות החוץ ארוכות הטווח שיש לשמרוק רוברס. זה ידוע. Let's go for some of the next.